דמיינו עולם ירוק יותר. עולם שבו האוכל שאנו אוכלים מכיל רכיבים טבעיים בלבד. באוף טוב הבנו שהדרך ליצור עולם טוב יותר היא גם האחריות שלנו. לכן, סדרת השניצלים והעופות שלנו היא מעופות שגדלו ללא אנטיביוטיקה וללא תוספת הורמונים. אצלנו זה אפשרי, מכיוון שהמוצר מגיע מעוף טוב שבעמק הירדן עד עליכם בדרך אחת, כשיד אחת מקפידה על כל הפרטים הקטנים. עכשיו הילדים שלנו יכולים ליהנות מעוף שגדל ללא אנטיביוטיקה וללא תוספת הורמונים. עוף טוב, מחויבים לתזונת הילדים.